עכשיו נעבור לתרגילים שלכם, אוקיי? אני מפעילה עכשיו את התרגיל, לא מגלה של מי זה, ואתם צריכות לנחש מי. זה בעלך? לא, לא, לא בא לי, לא. אני. בעלך? לא. זאת אני. לא שרבה. ברוכות הבאות, אהלן וסהלן. פרויקט צילום וידאו לנשים הוא פרויקט חדש. תספרי לנו קצת על עצמך. יש לי 6 ילדים. יש 3 משפחות רוסיות ממוצעות. זה שיעור הבא, אני רוצה שכל אחת תצלם את המקום שלה. דוד, הקורס סרטים הזכיר לי שכבר שנים שלא הלכנו לסרט. 25 שנה, צריך לחדש חוזה. בואו נעבור לתרגיל הבא. אני למדתי טוב טוב שאף אחד לא יכול להציל אותך חוץ ממך. את חזקה, אולי היא לא. מצטערת אם לקחתי אתכם למקומות שלא רציתם להגיע אליהם. טוב, את גם השחקנית וגם הבמאית. חשוב לפי. אני רוצה להכיר אנשים חדשים בעולם חדש. ואקשן חזרה. תינים, תלעתי. מה זה סבאיה? סבאיה? טוב, בחרות, אנחנו סבאיה. כמון.